חמודים שלי, אני לא יודעת איך אני אמורה לסכם שנה שלמה בחצי דקה, אבל אני רוצה להגיד לכם שאני מאוהבת בכם, ואתם יודעים את זה, שאתם כמו הילדים שלי, ואתם פשוט באמת אחד אנשים מדהימים, מדריכים מדהימים, וצוות מדהים ביחד. אני לא יכולה לחשוב בכלל על הרכב אחר, ואני כל כך שמחה שיצא לי להכיר כל אחד ואחד מכם. אתם מושלמים, ו-love you. צוות, טוב, אז מה אני יכולה להגיד? בתחילת שנה ממש פחדתי, הייתי בלחץ, לא ידעתי מה אני עושה צוות חדש, אבל אתם פשוט מדהימות אחת, לראות את העבודה שלכם ואת ההשקעה שלכם וכמה שאתם נותנות מעצמכם, ואני מאוהבת בכם, תמיד הייתי מאוהבת בכם, ואתם הצוות הכי טוב בסניף, וזהו, אתם מושלמות מדהימות, מאוהבת. צוות ג' יפים, התחלנו את השנה בהתרגשות וקצת מבוכה, אך במהרה הפכנו לצוות אוהב ומגובש. אני כל כך שמחה שכל אחד ואחד בו בצוות תורם לאווירה ולצוות עם התכונות הייחודיות שלו ותומך אחד בשני. הישיבות שלנו מצחיקות ומלאות שמחה וחיוכים. עברתם תהליך לא פשוט שבו התלמדתם להדריך ולפנות פעולות וליהנות מזה. ואני רואה את ההשקעה שלכם, ההתמדה והשיפור שלכם מתחילת שנה שמביא לתוצאות מדהימות. גאה בכם, יפים שלי, ואוהבת אתכם מאוד. תודה לדייני ליקרים. אני לא יכולה להסביר לכם כמה כל אחד ואחד מכם נכנס לי ללב וכמה אני באמת אוהבת אחד וכמה התחברתי אליכם. אנשים אומרים שאני מגזימה, אבל אני באמת אוהבת אתכם ברמות שאי אפשר לתאר. וככל שהזמן עבר בשנה ראיתי כמה התחברנו וכמה התגבשנו, למרות שבאנו באמת מקומות שונים, משכבות שונות וקצוות שונים. באמת תודה על כל רגע בשנה הזאת, אתם מדהימים ואני כל כך אוהבת אתכם, אתם לא מבינים בכלל כמה. ויש לנו עוד את כל הקיץ ונשמור על קשר, אני באמת אוהבת אתכם. טוב, צוות יפים שלי, עברה לשנה שבהם הגשתם פעולות בזמן, הגעתם בזמן לח"כי, היה לכם מיליון חניכים, אבל חוץ מזה באמת שהייתה שנה מדהימה. אתם מושלמים ואני מעריכה כל כך את העבודה שלכם ואת איך שהשקעתם, ואתם פשוט השלמתם אחד השני והייתם מושלמים ואין עליכם. וזהו, אני צריכה לסיים. ביי. היי בננות. אוקיי, רצינו להגיד לכם תודה על שנה מדהימה. נתתם את כל כולכן והיה לנו הוואי מדהים בצוות, והכל בזכותכם, בזכות הגישה שלכם והזרמה שלכם. עשיתם לנו את השנה הכי מטורפת בעולם והכי משמעותית שיש. נהנינו בכל רגע ורגע. אנחנו כל כך שמחות שעברנו את דרכם. עבוד אתכם הכי בעולם, ורננים, צוות רננים לנצח. לצוות האהוב שלי, לבנותיי המקסימות והמתוקות, עברנו שנה באמת מדהימה, שאני אפילו לא יודעת איך לתאר אותה. היא הייתה באמת מלאה בחוויות, בכיף, בצחוקים, באמת פשוט מושלמת. ואני רוצה להגיד שיהיה לכם בהצלחה בכל מה שתעשו, ותמשיכו להיות שפיציות כמו שאתם יודעות, ואני תמיד פה בשבילכם, בכל דבר. ואנחנו נמשיך להיות צוות כזה מקסים, ואני אוהבת אתכם המון המון המון. שולחת לכם נשיקות, ולא לשכוח שאנחנו תמיד נשאר מאוחדות. מדהימים שלי, אני לא טובה בדברים האלה, אבל אנסה להכניס הכל ב30 שניות. תודה על זה שגרמתם לי לבוא לכל יום פעילות בחיוך. תודה על זה שתמיד הערכתם. נהניתי איתכם בטירוף, אני מאוהבת בכל אחד ואחת מכם. אני מודה לאלוהים, סתם, שהתחברתי אליכם ככה, ושאנחנו יכולים לדבר על הכל. אתם שפיצים והוכחתם את זה בכל אפשרות. לימדתם אותי המון על עצמי, ונתתם לי בהחלט המון שיעורים בחיים. אני מאוהבת בכם ובטוחה שזה לא נגמר השנה. רומי. צוות אהוב, אחרי שנה שלמה של חוויות, אכזבות, ריבים ודברים קשים שעברנו, אני שמח שהגענו לסוף השנה כשכולנו אוהבים, ואני אוהב אתכם נורא נורא, ואני יודע שהשקעתם מלא כל השנה והשקעתם בפעולות גם אם זה לא היה נראה ככה, והכנתם הכל ואהבתם את החניכים ונקשרתם אליהם, ואני אוהב אתכם ונהניתי איתכם נורא נורא, ואני מאחל באמת בהצלחה בהמשך לשביעיסטיות האהובות שלנו ולשמיניסטים והשמיניסטית האהובה
ושלכולם יהיה בהצלחה, אני אוהב אתכם נורא נורא. צוות אהוב שלנו! מדברים על המרכזים המדהימים שלכם, רצינו להגיד לכם שאתם משוגעים. צוות מטורף, נהנו מכל רגע וכל מה שעשינו השנה. כל אחד מכם השפיע על הצוות. כל אחד מכם תותח, ואנחנו בטוחים שתצליחו בהמשך הדרך במכבי ובכללי. אני עוזב את הסניף, אבל אני בכל זאת אתגעגע אליכם. ואני נשארת ואני עדיין מתגעגע, ואנחנו תמיד כאן. אוהבים המון. ואוהבים אתכם המון. אהובים שלי, היה לי נדיר השנה איתכם. אתם הצוות הכי טוב בסניף הזה, אני מאוהבת בכם עד השמיים. אני כל כך התגעגע אליכם, לא היה רגע שלא נהניתי איתכם ולא צחקתי מכם. אני חושבת שאני חברה הכי טובה של כל אחד מכם באמת. אין לי מילים לתאר כמה אני אתגעגע, כמה אני אוהבת אתכם וכמה אני גאה בכם. על כל השנה הזאת. אני רוצה להגיד לכם שאני פה בשבילכם, בשביל כל דבר שתצטרכו. באמת באמת שאני פה, גם אם אנחנו כבר לא נהיה צוות. אני אוהבת אתכם הכי בעולם, ואף חורש לנצח, אוהבת. לצוות אהוב עליי בעולם, אני לא יכולה לתאר לכם איזה שנה מדהימה הייתה לי. לא הייתי מוותרת על אף אחד מכם, לא הייתי מוסיפה שום דבר, באמת שזה פשוט צוות מדהים. אני חושבת שעברנו המון ביחד והתפתחנו והתגבשנו והפכנו לצוות מאוחד. אני באמת באמת אוהבת כל אחד מכם וגאה בכם, כי אני יודעת שלא היה קל. אני לא אשכח אתכם, וברור ששומרים על קשר. מאוהבת בכם בטירוף. צוות יקר שלי, זהו, הגענו לסוף. עברנו שנה מדהימה ביחד עם כל הבעיות והמגבלות, והשני אין לי כוח לבוא היום, והקבוצות שהגיעו ושלא הגיעו, והציוותים שהגיעו ולא הגיעו, הכניסות והיציאות לצוות והישיבות צוות. הייתה שנה מדהימה. אני מקווה שתיקחו ממנה רק את הטוב, תיקחו כמה שיותר, ותזכרו שאני אוהבת אתכם ותמיד פה בשבילכם. אני מאחלת לכם המון הצלחה בשנה הבאה בבית ספר ובמכבי. אני מקווה שתישארו. אוקיי, תקשיבו. סתם יפים שלי, אתם לא מבינים כמה כיף היה לי השנה. ולא יכולתי לבקש צוות יותר מדהים וזורם וכיפי ואחראי JK מכם, באמת. אני כל כך אוהבת אתכם, ואני לא מאמינה שהשנה הזאת כבר נגמרת. ובאמת חשוב לי עכשיו כל אחד ממשיך בדרכו, ושלכולם יהיה המון בהצלחה ושנשמור על קשר, ואני אוהבת אתכם הכי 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 בעולם. אהובות שלי, הנה הגיעה שנה לסיומה. זו הייתה שנה מוצלחת אך מאתגרת, שנה עם עליות ומורדות, קשיים ותובנות. אני מאמינה שכל אחת ואחת למדה על עצמה הרבה במהלך השנה, וצברה מלא חוויות. מקווה שנהניתן והפקתן מהשנה הזאת את המיטב. תזכרו שאני תמיד כאן בשבילכן לכל דבר שתצטרכו. אוהבת המון, נעמה.